שמן אתרי יסמין מתקבל מפרחי יסמין. חוץ מריח נעים נשי דומיננטי, יש לו גם תכונות טיפוליות. משתמשים בו בקוסמטיקה לאור עייף או מזדקן, יבש ומגורה. עוד מימי ביניים הפך יסמין לסמל של יוקרה, עושר ופרסטיג'. בשנים האחרונות חלב ממקור של צמח הפך לפופולרי ביותר, ביניהם חלב אורז שנותן גוון אחיד ומלבין את האור. אני סווטה מסווטת רוסופ. בואו נכין היום סבון בשיטה חמה, יסמין וחלב אורז. כמו לפני כל הכנת הסבון, אני שמה אמצעי הגנה, כפפות, משקפי מגן. אני עובדת בסביבה מאובררת. עכשיו אני מתחילה לשקול את השמנים. אני שוקלת אותם ישירות בתוך כלי של סיר הבישול. אני שוקלת גם את השמנים הקשים וגם את השמנים הנוזליים בו זמנית, כי אני צריכה לחמם אותם לאותה טמפרטורה. הנה אני שוקלת עכשיו שמן זית ושמן קיק, ואני מוסיפה רכיב מיוחד, חומצה סטארית. חומצה סטארית היא חומצה אורגנית שמופרדת מאחד השמנים, המקור שלה הוא טבעי. מה שטוב לחומצה הזאת, אחת התכונות שלה, היא נותנת לסבון להיות מוצק יותר, ולקצף היא להיות צפוף יותר. אי אפשר לעבוד עם החומצה הזאת בשיטה הקרה, היא מסתבנת באופן מיידי, אבל היא מתאימה לשיטה חמה בול. אני מוסיפה עוד כמות קטנה של סבון מגורד, פינות הסבון שאני מנקה מהסבונים. אני שוקלת פאזה מימית, ולתוך הפאזה מימית אני ישירות שמה סוכר ומלח. סוכר יגביר לי הקצפה, ומלח ימצק את הסבון יותר. חלק מפאזה מימית יהיה אצלי חלב אורז. חלב אורז אורגני. אני כמובן מורידה את הכמות הזאת מסך כל נוזלים במתכון. אני שמה את הכלי במים חמימים, ככה זה לא יתקרר במיוחד בחורף. לסופרפט אחרי בישול אני שוקלת את השמן גליני אפרסקים, הוא נספג במהירות רבה לתוך האור, ואליו אני מוסיפה תמצית ריח של יסמין, של קנדל סיילנס. האמת, שמן אתר יסמין הוא כל כך יקר, שאני מעדיפה להשתמש בתמצית ריח במקרה הזה. עכשיו אני מחכה לשמנים וחמות שהתחממו וינמסו בתוך סיר הבישול. חומצה סטארית נמסה בשמנים בטמפרטורה סביב 60 מעלות. לכן חשוב לחכות שגם היא תתמוסס לגמרי בתוך השמנים. מדי פעם אני מערבבת, הסיר הבישול שלי על טמפרטורה גבוהה, על עוצמה גבוהה, וכשאני רואה שכל השמן נמס, הנה סביב 57-58 מעלות, אני מתחילה להכין את הפאזה המימית. שמה כפפות, לוקחת את המים מזוקקים עם תוספות, ומוסיפה את הסודה קאוסטית. חשוב לציין שזה שלב מאוד מסוכן בהכנת הסבון. הנוזל רותח, הנה הוא הגיע ל-98 מעלות, עולים עדים חריפים, לא לנשום אותם, וברגע שכל סודה קאוסטית נמסה, אני מעבירה אותה לשמנים. אפשר לראות שתהליך של ספוניפיקציה התחיל באופן מיידי, גם טמפרטורה של שמנים יחסית גבוהה, גם טמפרטורה של סודה קאוסטית עם המים הייתה גבוהה. אני עם הבלנדר מביאה את התמיסה לאחידות כזאת, אפשר לקרוא לזה טרייס. ואני משאירה את הסבון, תראו איך הוא מתחיל להגיב ולפרוח ממש כמו בצק שמרים. יש משהו מיוחד בשיטה החמה, במיוחד בחורף, משהו מנחם, כן? זה מאוד דומה לבישול. מה שכן חשוב, לא להשאיר את הסבון ללא השגחה. בינתיים אני שמה את הספאצ'ולה בתוך כלי עם מים חמימים, אני רוצה שהיא תהיה רטובה וחמה. אני מכינה גם ספרי של מים חמימים, כן, לא רותחים, בשביל שימוש עתידי. מדי כל 15 דקות, לפי התנהגות של הסבון, אני פותחת אותו ומערבבת.
אפשר לראות כרגע שסבון כזה מוציא מין קצב כזה, מתרומם, מכפיל כמעט את עצמו בנפח, לכן חשוב לעבוד בכלי שבנפח הוא יותר גדול מהכלי של הסבון שלכם, כן? לתת לו מקום לתפוח. אני מערבבת שוב, והנה תראו עוד פעם הוא מתרומם, כבר אפשר לראות שהוא מתחיל להיות, הבלילה הזאת מתחילה להיות דומה לרסק עגבניות סמיך כזה, אני אפילו לא יודעת איך לקרוא, איך להגדיר את הדבר הזה, או שדייסת סולת כזאת סמיכה, לא יודעת, רואים עדיין את הגרגירים בפנים, לקראת, הנה תראו עכשיו, הגדלה, כן? איך הסבון נראה, יש פה חלק שמתרומם יותר, מה שנקרא עושה וולקנו, יש פה חלק שכבר שקוף יותר, אפשר לראות פה כל מיני שלבים של שיטה חמה, מה שנקרא, איזשהו נוזל שמופרש, שזה הגליצרין. בקיצר, תהליך מאוד מעניין. הנה, אתם יכולים להסתכל שכבר סבון מתרומם פחות ופחות, ודומה לדייסת סולת סמיכה אולי. כן, אני עדיין מערבבת אותו עם הספאצ'ולה, כי בלנדר כבר לא יוכל לעזור לנו בערבוב הזה. אני מערבבת ככה שכל הסבון יהיה באותה רמה של מוכנות פחות או יותר. עברו בערך 40 דקות מתחילת התהליך, ואפשר לראות שהסבון כבר מתחיל להיות אחיד יותר. כן, הגרגירים האלה של סולת או של רסק תפוחים, הם מתחילים להיות יותר אחידים, ואני מערבבת שוב פעם, דואגת שכל הסבון יהיה באותה רמה של טקסטורה. איזה יפה זה, חברים, זה פשוט נראה אפילו אולי טעים, אבל תראו את הסבון, איך הוא עובד, איך הוא מתאמץ, איך לאט לאט הוא הופך להיות לאחיד, והוא מתחיל להימרח על דפנות של הכלי. אתם רואים, הוא כזה סמיך יותר, הוא אחיד יותר, וחלק מכם יכולים לשאול את עצמכם, אולי הסבון בעצם כבר מוכן. אז אני לוקחת קצת מים על הספאצ'ולה, וטובלת סטיק של pH בתוך הנוזלים האלה, ואני רואה ש-pH סביב 11 של התערובת שלי, וזה אומר שהסבון עוד לא מוכן, וצריך לתת לו עוד זמן לעבוד קצת. אני מערבבת אותו טוב טוב, ומתיזה מים, כן, בשביל זה היה לי את הספרי, בשביל שסבון לא יתייבש עד שהוא עומד, ותראו, אני עכשיו בהילוך מהיר, מדגימה לכם, הסבון עובר שלב הג'ל, הוא נהיה פתאום עמוק כזה בצבע וכמעט שקוף, וזה קורה תוך דקות ספורות, אז אל תפספסו, תסתכלו, הוא נהיה אחיד וקצת שקוף, ואני בודקת עכשיו שוב את ה-pH שלו, ואני רואה שה-pH שלו בין 9 ל-10. זה אומר שהסבון שלנו סיים ספוניפיקציה, ואפשר להוסיף תוספות לאחר הבישול. דבר ראשון, אני מוסיפה חלב אורז. חלב אורז שלא פגש סודה קאוסטית, כן, הוא שער איכשהו בסבון, יהיה חלק ממנו. הנה, אני עוד פעם מרססת את הספרי, שלא ייווצר לי סבון יבש, קרום של סבון יבש. עכשיו אני מוסיפה את הסופרפאט ואת תמצית ריח של יסמין, ומערבבת. זה קצת קשה לערבב, כי שמנים וסבון פחות מתערבבים, אבל עם הסבלנות זה מתערבב אחיד ויפה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לחלק את הסבון לצביעה. אני לוקחת חמר ירוק צרפתי, מוסיפה קצת מים חמים, ומוסיפה לזה קצת סבון, שיהיה אצלי ירוק. כן, אל תשכחו שעכשיו הסבון הוא בשלב ג'ל, הוא שקוף יותר, וברגע שסבון יתקרר, הוא יהיה פחות שקוף, הגוון שלו יהיה יותר פסטל. לכן חשוב לעבוד מהר, לא לתת לסבון להתקרר, כי ברגע שהוא יתקרר זהו, אכלנו אותה, ואני מכסה אותו במגבת ושמה בצד. עכשיו אני מכינה את הצבע הוורוד עם חמר ורוד, מוסיפה גם קצת מים חמים, ולוקחת כמות מסוימת של סבון, מוסיפה לכאן, ומערבבת. חשוב מאוד לערבב את הסבון טוב טוב, שכל הצבע יהיה אחיד, שחמר יתפזר טוב בתוך הסבון,
וגם אני עושה אותו דבר, מכסה ושמה בצד את הסבון. עכשיו אני לוקחת טיטניום דיאוקסיד, ומוסיפה אותו לכל שאר הבלילה. אני רוצה שהסבון שלי יהיה לבן יותר, כן? לא יהיה אוף ווייט, כמו שהצבע הטבעי של הסבון. ומערבבת כמובן טוב טוב, בשביל לראות שהכל אחיד. אני מרססת ספרי, מביאה תבניות, ומתחילה להעביר את הסבון לתבניות. קצת קשה לעבוד עם הכלי, הוא חם, וקצת קשה לצלם בו זמנית. אז תעשו לי לייק על המאמצים הרבים, לשתף אתכם את ההכנה של סבון המהמם הזה. הנה עכשיו אני שלב שלב, שכבה שכבה, מפזרת את הצבעים, לבן, ורוד וירוק. אפשר לראות שהסבון כן ניתן לעבודה בשלב הזה. זה בגלל שהוא חם. ברגע שהוא יתחיל להתקרר, זהו, הוא יתגבש ויהיה בלתי אפשרי לעבוד איתו. אתם רואים, אני עכשיו מסיימת את הסבון הלבן, קל להוציא אותו מהכלי, הכלי עדיין חם והוא שומר על הטמפרטורה של הסבון. עכשיו אני עושה עיצוב פנימי, אני עושה סווירל, כן, אפשר לעשות סווירל בשיטה חמה, כשיודעים לעבוד איתו, וזה מה שאני מלמדת בסדנאות שלי, עבודה של סבון בשיטה חמה מהירה. ועכשיו אני עושה טיפ לכם, איך לעשות טקסטורה יפה או איזשהו סווירל. תיקחו שיפוד רטוב, כן, תרטיבו אותו במים חמימים. ככה אפשר לעשות איזשהו סווירל על חלק העליון של הסבון בשיטה חמה. לשטח אותו ולהכין לקישוט. היום אני מקשט את הסבון עם פרחים מלאכותיים. הנה אתם רואים, הם בגודל פחות מ2.5 סנטימטר. אני לוקחת סרגל ומתחילה למקם את הפרחים באמצע של חתיכה של סבון שהולך להיות. אני בוחרת את הפרחים היפים. לדעתי, הפרחים האלה מזכירים פרחי יסמין. וזה יבוא טוב לסבון הזה. גם לא לשכוח להוסיף עוד איזה משהו לקומפוזיציה, בגלל שהסבון יש בו משהו ירוק, אז אני מוסיפה איזשהם עלים של איזשהם פרחים, של איזשהו זר שקיבלתי, אני כבר לא זוכרת, אני שומרת הכל, והנה אמרתי, הנה יש לי משהו פה ירוק גם להוסיף, כי הפרח הוא לבן ורוד, כמו הסבון, ויש גם ירוק בסבון, אז הנה, יש לי גם ירוק על הסבון גם. אני מרססת מים, ועל המים אני מפזרת ביוגליטרס, כן, גליטרים טבעיים, ככה הם ידבקו לסבון. הנה תראו איך הסבון נראה, הוא נראה ומריח מהמם, הוא עדיין חם, ויש משהו מיוחד בשיטה חמה, חייבת לציין את זה שוב. אני מקררת את הסבון הזה במקרר, ואחרי 2-3 אני כבר מוציאה את הסבון מתבניות, הוא כבר התקרר. הוא ניתן לחילוץ מאוד מהיר, מאוד בקלות, הנה תראו, הוא יוצא בבלוק אחד, ממש אחיד ומאוד נוח, הוא לא מתפורר, הוא לא נדבק לתבנית, בקיצר מתנהג מאוד יפה. אז אני כזה בודקת את הדפנות של הסבון, אם יש לי חורים, איפה שהסבון לא הגיע, לא, הכל חלק, הכל יפה, אני מרוצה. אני לוקחת את הסבון, עכשיו אני אחתוך אותו, אני ממקמת אותו בחותך. טאדאם! אני בודקת שהמיתרים לא חותכים את הפרחים, ותראו איזה סבון מהמם. הייתם מאמינים שזה שיטה חמה? על שיטה חמה יש סטיגמה, שזה סבון שאי אפשר לעשות בו סווירלים. הנה תראו, איזה סווירלים, זה סבון מעוצב ויפה לכל דבר ועניין. תראו איזה מיוחד, תראו איזה מקסים. והרבה פעמים, אם לא הקטע העליון של הסבון, אי אפשר להגיד אם זה סבון בשיטה חמה או קרה. הם נראים דומים מאוד. עכשיו אני מורידה פינות של הסבונים, ככה סבון נראה, אוי, תראו איזה חמוד, תראו איזה פרח, הוא דומה אפילו לפריחת הדובדבן, הפרח הזה, אתם יודעים? אז הסבונים יותר קל להשתמש בהם כשהפינות שלהם לא חדות. עכשיו אני מחתימה את הסבון, סבון בשיטה חמה, אוי, תראו איזה יפה,
הזהב והוורוד, וירוק עדין כזה. אני מאוד אוהבת את השילוב הזה של זהב על הסבונים בצבעים העדינים, צבעים וינטג' כאלה, לא בוהקים. תראו את הלב של האהבה, זה מקסים, סבון מהמם. הנה אושר, סבון פשוט שמח לקבל כזאת חותמת, תראו איזה יפה זה. אני אוהבת איך שהסבון הזה נראה. אני ממשיכה להוריד פינות, וכמובן שסבון הזה זקוק להבשלה של 4 שבועות. רגע לפני הדגמה של התמונות של הסבון המהמם הזה, אני רוצה להדגים לכם איך אני מנקה את הכלים, ואיך הסבון מקציף. הסבון בשיטה חמה של המתכון שאני משתפת אותו בתא המידה, איתכם ביחד. אז אני אוספת את השבבים וחתיכות של סבון שנשארו לגוש אחד, לקציצה כזאת, כדור של סבון, לשימוש הבא או לסבון בשיטה חמה הבא. תראו איזה חמוד. ועכשיו אני מתחילה לנקות את הכלים. קודם כל ידיים, וכלים עם מים חמימים ממש בעדינות. תסתכלו איך הסבון מתחיל להקציף באופן מיידי. הקצב מאוד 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 נעים, הוא מאוד יציב גם כן. החומצה סטארית נותנת פה פוש לא נורמלי להקצפה, כן תראו, ממש כמו כפפה על היד עומד הקצב. ומה שכן, הסבון מאוד נעים, כי הסופרפט הכולל של הסבון זהו 8%, ובשיטה חמה סופרפט 8% מרגיש שונה לחלוטין משיטה קרה. במיוחד שפה אנחנו בחרנו באיזה שמן אנחנו נשתמש. כן, שמן גליני אפרסקים הוא שמן מדהים, מדהים, מדהים. הוא ממש משמן את הידיים ומזין אותם ברמה מדהימה. וגם אני מנקה את הכלים כמובן עם הסבון הזה, וכך אני אוהבת לסיים את ההכנה של סבון בשיטה חמה, עם סביבה של עבודה נקייה, ריחנית, עם הידיים חמות, רכות ונקיות, תענוג. הנה הבחורצ'יק החדש, סבון יסמין וחלב אורז. הנה סבירלים שאפשר לעשות בשיטה החמה. מי שאומר שבלתי אפשרי, הוא לא מספיק מכיר את השיטה הזאת. אני אוהבת איך שהסבון הזה נראה. זה סבון נעים וחתיך, והוא רוסטי, פראי כזה. אני אוהבת, ואם אתם אוהבים, תנו לייק, תכתבו לי בתגובות אם אהבתם, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.